אקשן. לעצור את זה. שיהיה אקשן. ברוך אתה אדוני. אנחנו בפרק ל"ב. הזכות לימוד תורה אלי רפואת אברהם בן אליעזר. פרק ל"ב. הן לצדק, אנחנו ממשיכים כן, לאחר שסנחריב נופל בנבואות, כן? הולך ליפול ברחבי, באזור של ירושלים. ולמה זה יקרה? למה? למה זכו אותו דור שסנחריב, שכבש את כל העולם, נפל דווקא בירושלים? הן לצדק ימלוך מלך, ולשרים למשפט יסור. למה זה קרה? כי המלך, בדיוק, היה מלך צדקיהו, מלך של צדק, ולשרים למשפט יסורו. סוף סוף יש פה שרים שעושים את התפקיד שלהם. והיה איש כמחווה רוח וסתר זרם, כפלגי מים בציון, כצל סלע כבד בארץ עייפה. והיה איש, איזה איש? חזקיהו המלך, כמחווה רוח. ונמצא מקום גבוה, והרוח ככה. תחפש איזה משהו, איזה קיר להתחבר לאחוריו שלא ידפקו האוזניים. אז ככה חזקיהו הגן עלינו מפני סנחריב. והיה איש כמחווה רוח וסתר זרם. גם האיש הזה היה כמו סתר מזרם. אתה מחפש איזה, להסתתר מתחת לאיזה גג. היו לנו כחומה. כן, בדיוק. גם. כפלגי מים בציון. מה זה פלגי מים בציון? זה נמצא בציון, זה מדבר. מדבר צייה. הוא מחפש איזה פלג מים, איזה נחל שיעבור ככה מים קרים, ככה להרגיע אותו. לרענן אותו. חזקיהו היה כמו פלג מים במדבר. כצל סלע כבד בארץ עייפה. הוא החיה אותם. סלע, כמו הצל של סלע הכבד, סלע גדול, שעושה לך צל ככה כששמש מכבידה, אנחנו נחפש קצת צל, קצת, ככה הוא נתן להם חיות. חזקיהו המלך, והיה של הצדיק. פה בניינים חסמו את הצל. בנו בניין חסמו את הצל. את השמש. השמש בבוקר, תודה לשמש. תודה. מה תודה? ולא תשענה עיני רועים. גם אתה רואה בניין במקום לראות נוף ים. אני רוצה שמש. ולא תשענה עיני רועים, ואוזני שומעים תקשבנה. זוכרים בהתחלה? אומר להם, השע עיני העם הזה, ואוזניו אכבד. אומר, ולא תשענה עיני רועים. סוף סוף הם יראו את האמת, העם. ואוזני שומעים תקשבנה. ולבב נמהרים יבין לדעת. שם אומר, שלא יבין הלב. ולבב נמהרים יבין לדעת. ולשון העילגים תמהר לדבר צחות. לא יקרא עוד לנבל נדיב. ולחילי לא יאמר שוע. שוע זה פזרן. להבדיל מהכלי שהוא הקמצן. אומר, לא יקרא עוד לנבל נדיב. למה? זה כמו קורא לה טעם החיים. רע, הרבה רעלים כל טעם החיים, כן? אז מה הוא אמר? שמים אור לחושך. נכון? ככה אומר ישעיהו. מר למתוק. הם הפכו את המציאות. אז הוא אומר, לא יקרא עוד לנבל נדיב. ולחילי לא יאמר שוע. למה? כי נבל, מה זה נבל? נבלה ידבר. וליבו יעשה אבן. לעשות חונף. ולדבר אל אדוני תועה. להריק נפש רעב ומשקה צמא יחסיר. זה התפקיד שלה, זה מה שעושה הנבל. מה הוא עושה? נבלה ידבר. ליבו יעשה אבן, מתכנן לשקר ולתחמן אנשים. לעשות חונף. מתחנף לכולם. לדבר אל אדוני תועה. מה זה לדבר אל אדוני תועה? דברים לא נכונים על הקדוש ברוך הוא. להריק נפש רעב, הוא רעב עוד יותר מורק את הנפש שלו, עושה לו עוד יותר רעב. ונפש צמא יחסיר. זאת אומרת, הוא עוד יותר גורם להם. זה הנבל. וחילי, כליו רעים. הוא זימות יעץ לחבל עניים באמרי שקר, ובדבר אביון משפט. הכלי הוא סוג של נבל, גם הוא מתחמן את העניים ואת המסכנים, איך להוציא מהם עוד יותר. ונדיב, נדיבות יעץ.
נדיב. מה זה נדיב? לא, נדיב זה לאו דווקא במובן של פזרן. שיש לו נדיב לב, מה זה נדיב לב? שהוא רוצה לעשות שגם אחרים יהיה להם. מה? נדיב, נדיבות יעץ. הוא חושב על האחרים, איך גם לזה לעזור. איך להוא שיהיה לו. כאילו, הנדיב בטבע שלו, הוא לא רק שהוא נותן משלו. הוא חושב איך לעשות שהוא יהיה לו גם בלעדיי. אני לא אתן לו כסף, אני אעזור לו שיהיה לו. לא חסר כאלה, ברוך כן. השם. זה הנדיב. נדיבות יעץ. הוא מייעץ לך איך יהיה לך כסף. זה מה שאומר הרמב"ם. בכוחות עצמך. כן. בדיוק, הרמה של הנדבה, הצדקה הגדולה, אז הרמה כבר אומר זה שהאדם עושה ולא יודעים. מה שנקרא צדקה בסתר, מתן בסתר. ואז אומר הרמב"ם, ויש דבר מעל כל זה. מהו? תסדר לו עבודה. נכון. תסדר לבן אדם, כי כל עוד הוא מקבל הוא עדיין מסכן ונזקק. אם תסדר לו עבודה, מה יותר טוב מזה? הוא ימשיך, לא, אם אתה נותן לו כל הזמן, הוא ימשיך ימשיך עם מסכן, הוא לא יצא פעם. אבל תסדר לו עבודה, הוא יתקדם. גדול הנהנה מיגיע כפיו יותר מירא שמיים, אומרת הגמרא. אדם שנהנה מיגיע כפיו. יגיע כפיך כי תאכל אשריך וטוב לך. אומרת הגמרא אשריך בעולם הזה, וטוב לך לעולם הבא. אדם שנהנה מהעבודה שלו, גם טוב לו בעולם הזה, לא נזקק לחיים, וגם עכשיו לעולם הבא, כי מספיק, יש לו גם כסף, גם יכול לעזור, גם יכול ללמוד תורה, אף אחד לא מפריע לו. הוא לא זקוק לאנשים שיתנו לו, ואז אין לו זמן גם ללמוד, כי הוא כל הזמן בלחצים. נשים שאננות רומנה, שמענה קולי. בנות בוטחות האזנה אמרתי. כן, עכשיו נדבר על כל האומות מסביב. שהם כולם חיו באושר ועושר. עד שהגיע סנחריב. והבן אדם הזה עושה, אנחנו פשוט, זה 2005 שנה האחרונה, אנחנו לא מבינים כל כך מה שעשה סנחריב. הוא הרס את הכל. זה מלחמת העולם, הוא השמיד הכל, הכל הוא השמיד. גם השם שלו, סנחריב, כן, אז הוא חורבן. אומרת מה, סנחריב, לשון שנאה. שנאה וחורבן. וחורבן, הוא מכל מקום, איפה שתלך, הוא עושה שמות בעולם. נשים שאננות, אומות שהם שאננים. קומנה, שמענה קולי. בנות בוטחות האזנה אמרתי. מה ההבדל בין השאנן לבין הבוטח? השאנן הוא מהעצלות שלו הוא שאנן. הבוטח הוא בוטח על הנשק שלו. אני חושב שיש לו מספיק, אבל הוא לא יודע שזה לא... הבוטח הוא בוטח על הנשק שלו. זאת אומרת, יש פה, או שהוא שבוי בקונספציה, הוא שאנן, או שהוא בטוח בנשק שלו שהוא מספיק. שניהם לא יעזרו להם, מפני סנחריב. ימים על שנה תרגזנה בוטחות. עוד ימים, עוד שנה. תרגזנה בוטחות, אלו שבוטחות בעצמם בנשק, תרגזנה. לא במובן של עצבים, אלא ויבוא רוגז, זה פחד, הראש שלהם נותן להם כאילו להיות שאננים. הראש שלהם. הם לא יודעים שברגע יכול להיות הכל הכל משתנה, כן. כי קלה בציר, אוסף בלי יבוא. יגיע הקציר, ואין מי שיאסוף אותו. אין מי שיקצור את היבול. כי ההוא ירמוס את הכל. הוא בא כדי להרוס, הוא עושה חורבן סנחריב. הוא בא, לא רק שהוא רואה אנשים, את כל התבואה, הוא לא לוקח כלום. רק כדי להרוס. הירדו שאננות, רגז הבוטחות, פשוטה ועורה, וחגורה על חלציים. זה התפקיד שלו, אבל. כן, כן. זה התפקיד שלו. פשוטה ועורה. מה זה פשוטה? לפשוט את פשיטות הבגדים. מה זה ועורה? לשון עריה. ערווה. אם תפשיטו את הבגדים, אז הערווה מתגלית. וחגורה על החלציים. את מה לחגור? הולכים לצאת לגולה. אתם הולכים כולם לצאת לגולה. הוא סנחריב, התבלבל את האומות. מה שכתוב. מעביר את אלה לפה ואלה לפה. חגורכם, חגורים כמו פניכם חגורים. ברגליכם, כן, הולכים ברגליכם, כן. על שדיים סופדים. מה זה על שדיים סופדים? השם בגד. אדם שהוא בצער, הוא מהצער, כן? נוקד את עצמו. על מה? על שדה חמד, על גפן פוריה, הם רואים את כל היבול. נשאר והם יוצאים. נשאר, ומה הם רואים את הסנחריב כבר עושה?
עם כל החיילים, רומסים את הכל, שורפים, לא משמידים הכל. על אדמת עמי קוץ שמיר תעלה. כי על כל בתי מסוס קריה עליזה. כארמון נונטש. המון עיר עוזב. עופל ובחן היה בעד מערות עד העולם. מסוס פראים מראה עדרים. עופל ובחן זה מקומות הגבוהים שהיה ניתן להשקיף משם אם בא האויב. שהיה בעד מערות עד העולם. שמאז ומעולם זה היה מערה להגן. מסוס פראים מראה עדרים. הופך להיות לרועי צאן. גם זה בארץ ישראל, נכון? אומר, על אדמת עמי קוץ שמיר תעלה. כאילו, גם על ארץ ישראל. ואז הוא אומר, עד מתי זה יקרה? עד יערה עלינו רוח ממרום. כי סנחריב, הוא השמיד את 10 השבטים, את כל האזור, הגלה אותם, ואת כל ארץ יהודה הוא גם הרס. רק ירושלים נותרה. אז באמת הוא הרס הכל. לא רק גם את שאר האומות, וגם אצלנו. עד יערה עלינו רוח ממרום. הקדוש ברוך הוא יערה עלינו רוח ממרום. והיה מדבר לכרמל, דיברנו על זה. והכרמל ליער יחשב. המדבר שאין בו כלום, מה הוא יהיה? כרמל. מה זה כרמל? תבואה. הוא הופך להיות שדה תבואה. והכרמל ליער יחשב. הכרמל יהפך להיות חזק, כמו יערות, כמו עצים חזקים. מתי זה קרה? בימי חזקיהו, כאשר ההוא נפל. ושכן במדבר משפט. וצדקה בכרמל תשב. כי משהו דימה את זה לכרמל, בכל העולם, באזור, בארץ ישראל, כן. הכל יצמח. והיה מעשה הצדקה שלום. ועבודת הצדקה השקט ובטח עד העולם. בזכות הצדקה, צדקה זה לא דווקא צדק, זה צדק. שהולכים צדקיהו. בוא נגיד זה חזקיהו. מעשה הצדקה, זה שהם הולכים בצדק, יהיה שלום. ייתן להם את השלום הזה. ועבודת הצדקה, שהם הולכים לעזור, השקט והבטח עד עולם. ייתן להם את השקט והבטח. ביטחון. וישב עמי בנווה שלום. נווה שלום. בירושלים. יש שיר כזה, יש אישור. ובמשכנות מבטחים, ובמנוחות שאננות. רב שמעון, סליחה, זמן מלחמת העולם השנייה, על שם זה קראו לנווה שלום, לא על שם נווה שלום מקראו. עד מוסקבה. נווה שרת, יש נווה שרת. היה רבנים שבאו פה, שהגעתי שם, באו וראו כל חודש עושים צדקה וכולם תורמים. גם עכשיו, כמה הוא פיצים כל חודש. ובזכות הצדקה הזאת שאתם עושים עכשיו, הגרמנים לא יזכו להיכנס אצלכם. היום... ככה, הצדקה שאתם עושים, הגרמנים לא יזכו להיכנס פה. זה באמת קרה ככה. בדיוק, הגיעו עד זה, ושם גם לא. וברד ברדת היער, ובשפלה תשפל העיר. וברד ברדת היער. הברד זה למשל לחזקיהו. אלה, סנחריב. כשהוא יורד ברד, הוא הורס הכל. ברדת היער, הוא ירד ביער. לא יפגע בכם. ובשפלה תשפל העיר. תוכלו לבנות ערים, לא בהרים מהפחד, ערים בצורות בשמיים. בשפלה. למה? סנחריב יפול. אשריכם זורעי על כל מים, משלחי הרגל, השור והחמור. מה זה אשריכם? מה זה אשרי האדם? מה זה אשריו? אולי הצלחה. מאושר. מאושר, הוא מצליח. ותומכי המאושר, מצליח במה שהוא עושה. אשריכם, אתם תצליחו. זורע על כל מים. איפה שתזרעו, יהיה מים. זה הכוונה. מים יבואו לבד. המים יבואו, יש שפע, תזרע איפה שאתה רוצה. כן, בדיוק, תזרע במדבר ירד מים. משלחי רגל, השור והחמור. שלח את השור והחמור איפה שהם ילכו. בכל מקום יהיה מרעה. זה הרעיון. יש חברות כאלה. עכשיו, לאחר שהוא דיבר על חזקיהו, שבזכותו באה ההצלה, הוא עובר למי? לסנחריב. כן, לא. הוי שודד, ואתה לא שדוד. ובוגד, ולא בגדו בך. כתמך שודד, תושד, כנלותיך לבגוד,
יבגדו בך. מה הוא אומר פה? אשור, סנחריב, הוא שודד את כל האומות. עובר לוקח. ואתה לא שדוד. למה אתה עושה את זה? למה אתה עושה רע לאנשים? מישהו עושה לך רע? אתה גם לא צריך. אתה לא צריך. למה אתה עושה את זה? גם אמרנו שהוא הורס, הוא גם הורס. למה אתה מכניס את עצמך לא, אני אומר, הוא גם מחריב הכל. מלא, הוא סתם, על הריק. שודד ואתה לא תושד. שדוד, אף אחד לא שדד אותך, למה אתה עושה את זה? הוא לא שדוד. מדובר עליו. ברגע שלא שדדו אותו, לא, כן, נכון. תכלס יש לו, אז הוא שודד לא לשם כי... על ריק. על ריק, שם שמיים. כן, לשם שמיים. הוא בוגד ולא בגדו בך. מה זה בוגד? כי הוא בגד בכולם. הוא בוגד בזה, בוגד ממשיך, כובש את זה, כובש, הוא בגד בכולם. ולא בגדו בך. כולם שמעו לו אמונים, סתם. אז מה יקרה? קהתימך שודד, תושד. כשאתה תסיים לשדוד את כולם, אתה תעשה את התפקיד שלך. אז ישדדו. ישדדו אותך. כן, איך שסנחריב נפל, אשור נפלה. כנלותיך לבגוד, יבגדו בך. בבל בגדו בהם, בבל. הוא עושה את זה מתוך תאווה כזאת. כן, נכון, ברור. אדוני חוננו, לך חיווינו. היה זרועם לבקרים, אף ישועתנו בעת צרה. היום קרה. מתפלל הנביא. היום קרה. כן. אדוני חוננו, לך קיווינו. מה זה חוננו? תחון אותנו. גם לא מגיע עלינו, זה כאן מתנת חינם. חינם לשון מה זה? חונן. חונן, מה זה חונן? נותן חינם. רחמן. לתת חינם, מתת חינם. חן עלינה. ככה זה בעולם. אז האדוני חוננו, גם אם לא מגיע עלינו, תחון אותנו. למה? לך קיווים. אנחנו לא בוטחים מאף אחד. אנחנו לא כמו 10 השבטים שבטחו על מצרים ובגדו בהם. לך קיווינו. היה זרועם לבקרים. ל10 השבטים, אתה תושיע אותם מתי? תהיה זרוע לבקרים. מה זה לבקרים? אמרנו בוקר בתנ"ך, מה זה? בגאולה. בגאולה, עד הגאולה הם יישארו רחוק. אבל אף ישועתנו בעת צרה. לנו, היהודים, אנחנו נשארנו אפילו בעת צרה. גם כשיש צרה, אל תחכה לבוקר לגאול, תגאל אותנו מיד. תושיע אותנו מכל צרה. תושיע אותנו מכל צרה. אנחנו נשארנו פה. כן. לא הלכנו לשום מקום. מכל המון נדדו עמים. כי מתפללים, הוא מתפלל בגלל שסנחריב נמצא. הוא מגיע עכשיו, אל תחכה. תושיע אותנו עכשיו. מכל המון, מכל ההמונים של סנחריב, נדדו עמים. הוא הוציא לגלות את כולם. מרוממותך נפצו גויים. מהרוממות של סנחריב נפוצו גויים, כן, לכל העולם. ומה יקרה לארץ יהודה? והוסף שללכם. אוסף החסיל, כמשק גבים שוקק בו. סנחריב יצליח באמת לאסוף את כל השלל מארץ יהודה. כמו מה? כמשק גבי, אוסף החסיל. מה זה אוסף החסיל? הרבה. הרבה. איך עושים הרבה? וואו, איך אתה יכול לאסוף אותו? אז אתה יכול עם רשתות, אבל זה מאוד מסובך. אבל יש דבר אחד שעוצר את ההרבה. גשם. כשהגשם יורד, העיניים של ההרבה הם פה למעלה. ואז כשהגשם יורד, אז מה הם עושים? הם יורדים לרצפה, עוצרים. זה הדבר היחיד שעוצר את ההרבה, דרך אגב. הרבה עוצר אותו הגשם. אז עושים אותו. אז כשהגשם יורד, אתה יכול פשוט לאסוף, הוא לא בורח לשום מקום, אתה יכול לאסוף אותו. כמשק גבים שוקק בו. כשהגבים זה גם סוג של הרבה, שהוא שוקק, הוא עוצר עליהם. תרים אותם. כך מה? סנחריב אסף את כל השלל, אף אחד לא מתנגד. אבל מה? נשגב אדוני כי שוכן מרום. מילא ציון משפט וצדקה. אבל הקדוש ברוך הוא זה שבסוף עוזר. בגלל שבציון יש משפט וצדקה בזכות חזקיהו, אז הוא יושיע אותנו. והיה אמונת עיתך, זה שעם ישראל מאמינים בקדוש ברוך הוא. הכל מאיתו. הכל מאיתו. מה הוא יושיע? יש בחירה לאדם. הוא הביא את המכה הזאת דרך סנחריב. והוא אחר כך מתקן את ה... כן. הוא מודיע את זה לעם. הכל מאיתו. מודיע את זה לעם. אני פיזרתי את העם, אני 10 השבטים. לכן הוא אומר, מרוממותך נפצו גויים.
ואתה הקדוש ברוך הוא נפוץ עוגון, מרוממותך. נכון. ברור, אין שאלה. סנחריב הוא לא, כי אנחנו שבט אפי, נכון? אוי אשור, שבט אפי. אנחנו שונאים את הסנחריב, משהו, שונאים אותו. כי הוא הגזים. כי אנחנו בני אדם. כי הוא הגזים גם. אה? כי הוא עשה מעבר. אה. הקדוש ברוך הוא אמר לו לעשות כך וכך. מה הוא עשה? הורג, משמיד, מעבר. הרי הוא אמר, בספר מלכים למדנו, שהוא אומר, השם אמר לעיר הזאת. כן. הוא לא אמר לו את זה, הוא אמר לו 10 השבטים, הוא לא אמר לו לירושלים מהעולם. ישעיהו דיבר על 10 השבטים, הוא לא אמר לו לירושלים. אבל הוא מהשיגעון שלו, שיגעון גדלות, אם הצלחתי את זה, למה שאני לא צריך את זה? עכשיו אם הוא אומר, האלוהים אמר לי, השם אמר לי, אז איך אתה אומר, עליתי במוטעה ודמה לעליון, רוצה לכבוש את הגדול? כאילו, הוא השתגע בדרך. שתן עלה לו לראש. והיה אמונת עיתך חוסן ישועת חוכמת ודעת. יראת אדוני היא אוצרו. כן? אמונת עיתך, מה שהאמנתם, עם ישראל, בעיתך. מה זה עיתך? עיתים. בעיתים, גם בזמנים הקשים. זמנים. גם כשהיה צרות, וגם בגלות, היה להם אמונה, אז מה זה יהיה? חוסן ישועת חוכמת ודעת. זה שהביא להם את החוסן ואת הישועה, זה החוכמה ודעת. יש פה אמונה, ויש פה חוכמה ודעת. זאת אומרת, יש פה שילוב. חב"ד. יראת אדוני יהיה אוצרו. אז חב"ד זה דרך... הדבר הרביעי, מה זה? יראת השם. יראת השם יהיה אוצרו. בסופו של דבר, מה שגרם, מה שהציל את עם ישראל בגלויות, מה שהציל אותם בתקופת סנחריב, זה האמונה הזאת בקדוש ברוך הוא. יראת השם היא מה שהצילה אותם בסופו של דבר. יראת השם. שהיראת השם תקרא. אהבת השם, רוח השם. נכון. כן, כן. יש לה יראת השם, זה האחות. זהו, יש לקרוא שם. יראת השם. עכשיו, מה זה יראת השם יהיה אוצרו? אם אין לאדם יראת השם, אז אין לו אמונה, אין לו חוכמה ואין לו דעת. חייב להתחיל מיראה. קודם כל יראת שמיים, יראת השם, יהיה אוצרו, זה האוצר. לפה אתה יכול להכניס לתוכן. זה מה שנאמר, כל שיראתו קודמת לחוכמתו. חוכמתו מתקיימת, אבל כל שחוכמתו קודמת ליראתו, אין לו חוכמתו מתקיימת. כי אין לו את הכלי קיבול. אם יש לו יראת שמיים, אז אתה יכול להכניס את החוכמה, זה לא יסתור לו את התורה, המדעים לא יסתרו לו כלום, אדרבה. זה ירחיב לו את הגבולות של התובנות. נתן חוכמה לשלמה. כן, נכון. אבל לפני כן היה לו יראת שמיים. בגלל שהיה לו חוכמה, הוא נתן לו חוכמה. זה יהיה חוכמה לחכימה. מי שחכם, הוא נותן לו עוד יותר. יודע להעריך את זה גם. לא מבזבז את הדבר שגם חוכמה על אנשים טיפשים, חבל. יש לו כלי קיבול. כן. אז למה אתה מבזבז את החוכמה שלך עלינו, הרב שמעון? מה כתוב בפרקי אבות? הוא כלי קיבול. לא לשמור לעצמו, להעביר, ללמד, דור יש לו הבא. את האמונה, ככה, יש לו להמשיך. הוא מלמד את הדור הבא. הוא מלמד אותך, אותנו, את... אין ארעלם צעקו חוצה. אני גם, הדור הבא. הלאה. הן ארעלם, נעלם. הן ארעלם צעקו חוצה. מלאכי שלום מר רבקיון. יש איזה הפטרה, יש נעלם זה... קינה. מלאכי שלום מר רבקיון. יש קינה כזאת. הראל. אראל. הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא בית המקדש. אוי אריאל. לשון אריה. ארעלם זה חוזק, כן? הן ארעלם צעקו חוצה. מה זה הן ארעלם? הנביא אומר, כמו שראינו כבר, אומר לקדוש ברוך הוא יאללה. שחרר. הגיע הזמן. שחרר אותה. מספיק, קיבלו מכות, עם ישראל. צעקו חוצה, מלאכי שלום, מה רבקיון? גם מלאכים של שלום, הם בוכים על העם הזה, סבלו מספיק. שחרר אותם מהצרות. אמרה, נשמו מסילות. הדרכים לירושלים. נשמו, עזובים, שוממים. שבת עובר אורח. הפר ברית, מאס ערים, לא חשב אנוש. הוא, יימח שמו סנחריב, הפר ברית, מאס ערים. הוא מואס בעיר, הוא שורף.
לא חשב אנוש. הוא לא מחשיב אדם לכלום, הוא הורג את כולם. אין לו ערך לאנשים. אבל אומללה ארץ, אבל שונה, אבלות. אומללה ארץ. הכפיר לבנון קמל. הלבנון שהוא גבוה, חזק, הם בעצמם קמלו. היה השרון, שזה מקום של מרעה והרבה עצים, כערבה, כמו הדרך לאילת, מדבר. ונוער בשן וכרמל. הבשן והכרמל ננערו מהפירות, נוער כאילו, ננערו, אין תבואה, כל ארץ ישראל חרבה. אז באמת הקדוש ברוך הוא תגאל אותנו. עתה אקום, יאמר אדוני. שכנעת אותי, כן. עתה ארומם, עתה אנסה. מהמצב הזה. בסנחריב, כן, הוא אומר, כל ארץ ישראל הרוסה. עריכם שרופות אש. אדמתכם לנגדכם, זרים אוכלים אותה. לכן. כי סדום היינו, לעמורה דמינו, אומר ישעיהו. הכל הרוס. אומר, יש לו, אל תדאג. כשזה יגיע לירושלים, באמת, עתה אקום יאמר אדוני. עתה ארומם, עתה אנסה. תארו חשש, תלדו קש. אתה סנחריב, אתה בטוח שאתה הולך ללדת, כמו אישה שהיא בהיריון, היא בטוחה שהולכת ללדת ילד, נכון? אבל אתם תהרו חשש. תלדו קש. הכל יישרף. כאילו, קש ותרם. אוקיי, אבל... רוחכם אש תאכלכם. הוא מרחם רק על מי שנשאר פה. כי השאר עשו הרבה עבירות. למה הוא לא יחזיר אותם? חלקם חזרו והם הלכו עוד פעם, 10 לגמרי. אבל עשו הרבה עבירות. הרבה עבירות שזה כבר הגדיש את הסאה, מה שנקרא. והיו עמים משרפות, ציד. כל העמים שצבעו עם סנחריב יהיו כמו משרפות ציד. קוצים כסוחים באש הצתו. הכל נשרפו, גדולים נקדו שנשרפו. כל הצבא של סנחריב. הוא אומר, תדאג, ישעיהו. אני בא ואני שורף את כולם, כמו שהתפללת. טוב, נעצור. ברוך אדוני העולם. אמן.